מצטרף אלינו ראש העיר אילת, מאיר יצחק הלוי, שלום אדוני. לא כל כך שומע אותנו, ננסה. שומע, אנחנו לא אותנו. הנה, מעולה. שלום לך, סנדרה. מה שלומך? טוב, ואנחנו, אתה יודע, ראינו את המאמצים שלך. המאמצים שאפילו הצליחו לרקום אור וגידים, והתממשו, ואילת הפכה לאי ירוק, והכל פועל, אלא שעכשיו הנתונים מתחילים להצביע, אילת הופכת צהובה. לא, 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 ממש לא, אלכסנדרה, ממש לא. אנחנו עיר שהייתה ירוקה, תישאר ירוקה, וכשתראייני אותי בעוד יומיים, וכך אני מקווה, תגלי שאנחנו עדיין ירוקים. הייתה לנו לפני כמה ימים תקלה מקומית, יש לומר, עם קבוצת תושבים מחברה אחת שפעלה בצורה חסרת אחריות, מה שקצת שיבש את הנתונים, אבל אנחנו נמצאים במצב של בדיקות ותוצאות בדיקות ותוצאות מאומתים בצורה הטובה ביותר במדינת ישראל. אני אספר לך, אלכסנדרה, אם זה בסדר, כן. שבנתונים שנמצאים עכשיו בסיד, דרך אגב של משרד הבריאות, מהשישה לדצמבר, אנחנו מלמדים, שהאחוז החיוביים בעיר אילת הוא הנמוך ביותר במדינת ישראל. אז אתה אומר, זה חזר להיות ירוק, זה מה שראינו עכשיו, גם דוקטור פלדמן פה באולפן הראה לנו, אתה אומר, הנתונים חזרו, זאת הייתה תקלה קטנה, והכל עכשיו חזר. אני רוצה, אבל אם נתת לי את ההזדמנות, תני לי רגע להסביר, כי בסוף בסוף שומעים אותנו גם הרבה מאוד אנשים שרוצים להגיע לנפוש בעיר הקסומה שלנו. אז אני רוצה להגיד לאותם אנשים שיהיו רגועים. אנחנו מקיימים את אחוז הבדיקות ביחס לגודלנו הגבוה ביותר במדינת ישראל. אני יכול להראות לך את הגרף הזה, מספר בדיקות ל-10,000, אילת מככבת במקום ראשון, שבודקים את אחוז החיוביים מקרב הנבדקים, אילת נמצאת הכי נמוך במדינת ישראל. כשבוחנים את כל הפרמטרים, אפשר להגיד כך, מדובר פה בעיר שמתייחסת לנושא ברצינות המרבית, לשמחתי, קרוב ל-25%, תקשיבי למספר, חשוב שנדע, מתושבי העיר אילת כבר נבדקו, והמגמה היא הולכת וצוברת תאוצה, כי אנשים מבינים שזו הדרך לשמור על איתנות בריאותית. ברגע ויש מכה קלה בכנב, מטפים בה נכון, חותכים את זה אפידמיולוגית, וגם נוזפים באותם אנשים שמתנהגים באופן חסר אחריות. ולכן, אם תראייני אותי בעוד יומיים, הנה אני אומר לך באופן ברור, שהעיר אילת תהיה תבולה בצבע הירוק. אמן, אמן, טוב, אנחנו קובעים פה לדבר בעוד 48 שעות בדיוק, ונקווה. אתה אומר, הכל נשמר כמו שצריך למעט מוקדים מסוימים, ושם דווקא באילת, בגלל האכיפה ובגלל הבדיקות, הרבה יותר קל לעלות עליהם. תקלה מקומית ידועה, איתרנו אותה, טיפלנו מה, ניתחנו אותה, עצרנו את שרשרת ההדבקה, וכמובן, כמובן, אנחנו גם נדע לפנות בצורה בוטה, וכלפי החברה, כי אני חושב שהתנהגות חסרת אחריות כשכזו, סתם גורמת לגדיעת הענף הכלכלי שעליו אנחנו יושבים, ולזה אני לא יכול להפשר. אוקיי, מאיר יצחק הלוי, נמשיך להחזיק לכם אצבעות, וניפגש כאן. נפגש מאוד. תודה, תודה.